מה עם זאת בשעה 3? The first time they met, everything was just right. היי. עשית לי מקום בארון? But ended in disappointment. נתתי את זה במקלחת. נו, נוגי, זה היה פעם אחת, וזה היה כל כך סתם. אני מצטערת, אבל גבר שמסוגל לבגוד באחרי בקושי 3 חודשים של זוגיות, זה לא בדיוק הגבר שהייתי רוצה. The second time around, את חוזרת להיות בקשר עם מגית הסטייק ועוד מרצונך חופשי? they decided it's better to stay friends. אבל זה בתנאי שאתה לא מנסה כלום, כי באמת פשוט אין לי כוח להעיף אותך מעליי כל הזמן. But one small bet פשוט תפסיק לצאת לצייד ותחפש את האישה הנכונה. חשבתי שכבר מצאתי אותה. changed everything. שנה שלמה אני עושה כל מה שאת אומרת לי בעניין אנשים. אבל אם אחרי שנה אני עדיין לבד, את חייבת להסכים לחזור אליי. אתה מבין? את הולכת להכיר לי מלא בחורות עכשיו. היא תאהבה איתי, היא תמצא לי אהבת אמת תוך שנה. ומה קורה אם מפסידה? היא חייבת לתת לי עוד צ'אנס. אני לא צריכה להתאהב באף אחד אחר מאז. אז הפתרון זה לשדך לו בחורות אחרות? אני פשוט מרגישה שאני חייבת ללמד את עצמי. את יודעת איך לא להרגיש עליו כלום יותר. Now, את יודעת איך הדייט עם הילד. they run from date to אתה date. הולך לצאת עכשיו שנה שלמה עם כל מיני בחורות, רק כדי לקבל צ'אנס מהבחורה היחידה שזרקה אותך. Jump from bed to bed. שאני לא בטוח שאני מסוגל לשנות מישהי אחרת כרגע. Living the moment סוף שבוע, אז לא קצת עובד הדייט שני? and looking for thrills. Maybe this time היי. בוא נתחיל משחק חדש. אני אוהב אותך. it will happen. עודד? מה יש לך? חבר, ואני עוברת לגור איתו. מה, את עשית לו בירושלמי? בקטנה או פעם אחת לחודש? פעם אחת, וזה היה סתם. Maybe this time. The successful TV series that will take you out on a date פשוט הופתעתי, ראיתי שמכירה עולם קטן. כן. once a week מה שהיה ביניכם, אני חושבת שהיה ביניכם. נגמר. with single men and women אתה מבוגר, גרוש, פלוס ילד. לא עונה לי על שום קטגוריה, מצטערת. מבין, זו ההזדמנות שלך לחגוג, די, תעשה מסיבות, תזמין את הדייטים חזרה אליך הביתה. אני תקופת הדייטים שלי בחיים גמרתי. of the big city. אני גר אותו. אתה רוצה ש... לא נראה לי כדאי. that will expose you to the laughter. תכירי את הגבר החדש. לא, לא. את תכירי, אני תסוס. Fun. Lies. הכל בסדר. ברור. And betrayals. אני מצטער שצריך לראות את זה. Behind fake smiles. מה כל הקטע הזה שכולם אומרים לי, תהיה חזק, בסדר, סתדר, אז אני לא מסתדר, בסדר? אתה אחלה בן אדם והבחורה שתהיה איתך צריכה להגיד תודה. Because maybe this time לא, תגידי, את זוכרת את עצמך בכלל אחרי שגילית שהוא בגד בך? ואת לא יצאת מהמיטה חודש. they won't be afraid anymore. רציתי שניתן איזה צ'אנס. Of what their heart desires most. ריק. אני עברת לילה.
משהו שגם אתה צריך לעשות. Bid farewell to loneliness. אין לנו כסף, אין לנו עבודה. מה יש לנו? יש לנו אחד את השני. And find true love. Maybe this time.